אז אנחנו נתחיל את המפגש עם הטרה בילר המפורסמת, הממותגת, הידועה, שאנחנו לא מכירים. אנחנו, אני אומרת, הסטודנטים לתואר שני באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית של דוקטור מיכל שפירא, נכון? היא חברה שלך, מסתבר, נכון? האמת שמיכל שפירא מכירה את כולם, כולם חברים שלה, והטרה הגיעה אלינו דרך כלילה, דרך חוזרת של מיכל, והיא כתבה לי ככה, מה? מיזם? מדברים? נפגשים? לומדים? איפה? איפה חותמים? מתי באים? מה עושים? אני שם, אני רוצה להיות שם. ואיזה כיף לשמוע, באמת, זה המקום לאנשים שמתלהבים ורוצים לשתף את המידע, לא משנה איפה הם נמצאים. הייתה לנו שיחה מאוד נעימה בטלפון, ומאז התארה חיכתה בסבלנות, כי זה היה לפני המון זמן, נכון? והנה את פה, ואנחנו מדברים על משהו נורא נורא מעניין וחשוב. אז בבקשה, התארה. להתחיל? כן, התחלנו. שלום לכולם. אז טניה כבר הציגה אותי, ואני אוהבת להציג את עצמי בתור אסטרטגית של מיתוג, שברבות השנים פתאום הבנתי שאנשים הם או אסטרטגיים או ממתגים, כאילו, למרות שכולם אומרים שהם עושים אסטרטגיה וכולם אומרים שהם עושים מיתוג, ובחמש שנים האחרונות גם כולם אומרים שהם עושים סטורי טיילינג. ואני רוצה לתת לכם את נקודת מבט שלי, שבחלקה היא אחרת ושונה, היא לא יותר נכונה, היא לא יותר טובה, היא לא פחות טובה, היא פשוט שונה והיא מוזרה כמעט כמוני. לגבי הקשר בין המילה הזאת שקוראים לה אסטרטגיה, לבין המילה הזאת שקוראים לה מיתוג וסיפור וסטורי טיילינג, שזה נראה כאילו שני דברים שונים. ואני נורא נורא מקווה התקווה שלי שבסוף ההרצאה הזאת, אני אצליח לעשות איזה סוג של סדר שאתם תאהבו, כי אנחנו לא אוהבים כל סדר, נכון? אז בתור אנשים שלא אוהבים סדר, או בתור אישה שלא כל כך אוהבת סדר ויותר אוהבת בלגן, אני מתחילה מהסוף, זה שקופית הסיום של, נכון, של בגס בני ושל הוורנר ברדרס, כאילו, זה הסוף, the end. ולמה אני מתחילה מפה? כי אני מאמינה שכל פעם שאני מתחילה פרויקט ושלקוח בא ואומר לי, ואני אחזור הרבה פעמים על המילה הזאת, תעשי לנו מיתוג, זה קצת נשמע כמו צייר לי כבשה של הנסיך הקטן, תעשי לי מיתוג, אני רואה את הסוף, אני רואה את האקוסיסטם, זאת אומרת, אם יש כאן איזה סוג של גרף, שבאמצע שלו יש את המותג, ומסביב יש את הסביבה שלו, שאנחנו קוראים לזה אקוסיסטם, כי זה לא רק קהלי היעד. זה כל הסביבות, קהלי היעד, אשתו של קהלי היעד, הבני דוד של קהלי היעד, העיתונאים, אתם מבינים למה אני מתכוונת, כאילו כל האדוות האלה שנמצאות בתוך האקוסיסטם, הסוד הכי גדול ביני לביניכם, וששום לקוח לא ישמע את זה, ואני אומרת את זה בצחוק כי כל הלקוחות שומעים את זה, שאני עובדת בשביל האקוסיסטם. אני לא עובדת בשביל המותג, המותג משלם לי את הכסף, אבל אני עובדת בשביל האקוסיסטם, ובסוף המותג מודה לי. כי המחויבות שלי זה לעצב אקוסיסטם נלהב. אני אחראית על ההתלהבות של האנשים האלה שלצורך העניין כאן מצולמים חוצים את הכביש, כי אני חושבת שהם הנכס הכי גדול של חברה. ואז אם החברה באה ואומרת, יש לנו מכונות ויש לנו מסעיות ויש לנו מפעלים ויש לנו רשתות בכל העולם, ואני אומרת, הסביבה שלך, האנשים שבמוח שלהם יושב או שלא יושב המותג שלך, הם הנכס הכי גדול שלך. אז כרגע יכול להיות שהנכס הזה לא מספיק גדול, והתפקיד שלי זה להפוך את זה לנכס הכי גדול. ואני אתחיל עם איזה סוג של מניפסטו כללי שמלווה אותי כל החיים. מיתוג
ואני מזכירה לכולנו שמיתוג, דרך אגב, שומעים אותי? שומעים אותך מצוין, כן. שומעים כל מילה. כשאני רואה אתכם קופאים, אני חושדת שמשהו אצלי גם קרה. שומעים מצוין. תמיד מיתוג זה דבר נורא יפה. כאילו, אני שוב, אני אומרת, מיתוג בסופו של דבר זה לוגו יפה, וזה גרפיקה יפה, וזה שפה יפה, וזה צבעים יפים, וזה סוג של חשיבה גרפית שחוזרת על עצמה, וזה מתפתח בפרסומת יפות. אבל זה מתחיל מתורת המלחמה. ואסור לשכוח שאסטרטגיה זה מושג שלקוח מתורת המלחמה, ואחד הבעיות, שזה גם ההזדמנויות, שמזה אנחנו מתפרנסים אנשי המיתוג, שרוב האנשים, בתוכם הלקוחות שלי, נוטים להכחיש מלחמה. כמו שיש מכחישי קורונה ומכחישי שואה וכל מיני, אז יש מכחישי מלחמה. עכשיו, אני יודעת שהיא ניצחת כל הזמן, והמלחמה היא על מוח ועל לב הציבור, על אותם אלה שחוצים שם את הכביש. והמכחישים יגידו לי, והיום בבוקר שמעתי שניים כאלה, על הבוקר, לפני הקפה, הם אמרו לי, אנחנו עושים מוצרים נורא טובים, למה לא להגיד שאנחנו עושים את המוצרים האלה? עכשיו, להם אני קוראת מכחישי מלחמה, ולאנשים שאומרים, אני פשוט עושה מוצרים טובים, אני קוראת גרנדיוזים נאיבים. ואני טוענת שאם זאת, אם לרגע אתה חושב שהאסטרטגיה שלך זה להתרברב ולהגיד איזה יופי של עבודה אתם עושים, החלשת את עצמך בתוך התחרות הזאת. אתה נאיבי ואתה מוחלש. עכשיו, ברגע שאתה מוחלש, מכיוון שאני רואה דבר שאתה לא רואה, ומכיוון שאני רואה שיש מלחמה כל הזמן, אז יאכלו לך וישתו לך. כי אם אתה מצליח ויש מלחמה, אז ירצו לקחת לך. נכון? אם אין מלחמה, אתה מצליח ולא ירצו לקחת לך, אבל אם אתה מצליח ויש מלחמה, ינסו להיכנס בך. ירצו לקחת לך נתח שוק, ירצו לעשות מיטו לפטנט שלך, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. ומי שמחלישים אותו, הופך פתאום להיות נורא אגרסיבי. נכון, אם מחלישים אותנו, פוגעים אותנו, אנחנו נהיים פניים. ואז אנחנו מתחילים להיות בזבזנים ומרחיקים. ברגע שאני אגרסיבית, אם אני עכשיו נובחת לכם, אני מבזבזת את האנרגיה שלי, ואתם לא תאהבו אותי, אתם תתרחקו ממני, זה נורא פשוט. אז ברור שכדי לנצח, אתם לא יכולים להכחיש את המלחמה, אתם צריכים להגיד, יש מלחמה, יש משחק, ואני צריך לבנות תחבולה כדי לכבוש את לב הציבור, בתחבולות תעשה לך מלחמות. זה מהמקרא, אוקיי? ואסטרטגיה היא קודם כל, בראש ובראשונה תחבולה, וזו מילה מלוכלכת, זו מילה מניפולטיבית, אבל זאת אסטרטגיה, כלומר, יש מקומות שאפשר ללכת לתורות רוחניות שמדברות על זה שיש שפע, ויש מספיק מקום לכל אחד, ויש מספיק לכולם, ואני חיה במקום שאין מספיק לכולם, וצריך לעשות תחבולה או משהו קצת יותר מניפולטיבי או עממי, כדי להילחם על הציבור שאחרים לא יכבשו אותו ממני. אז מיתוג זה סוג של תחבולה שכזאת, הוא בעצם כלי נשק. מכיוון שאני בדעות שלי הפוליטיות, אני מאוד פציפיסטית ואני נגד כלי נשק חמים, אני בעד כלי נשק קר שקוראים לו, ביצירתי מאוד שקוראים לו מיתוג, והוא כלי נשק באסטרטגיה הזאת, ואסטרטגיה היא שילוב בין הדבר הכי חם שיש לי להציע. הכי חם זאת אומרת הצעת ערך קונקרטית שאני מייצרת כמפעל, כמשווק, כמפלגה, לא משנה מה, אבל זה משהו אמיתי, ממשי, גשמי שיש לי להציע, לבין מה שהם, האקוסיסטם, אלה שחוצים את הכביש, צריכים ולא יודעים. למה הם צריכים את זה? אחרת אין לי מי לדבר, למה הם לא יודעים? כי אם הם כבר יודעים את זה, מישהו אחר כבר הקדים אותי. אני צריכה להיכנס לאותו מקום, שאתם צריכים משהו, ואתם לא יודעים שאתם צריכים את זה. וזאת ההזדמנות שיש לי, זה חלון הזדמנויות שיש לי. שהוא נסגר, הוא הולך ונסגר, הולך ונסגר, כי המתחרים שלי לוקחים את זה. וזה האוקיינוס הכחול. שאנחנו כל היום מדברים על האוקיינוס הכחול הזה, זה מקום שאחרים עוד לא לקחו.
בטריטוריה מסוימת שאחרים לקחו, לא לקחו, ואצל מי זה נמצא? אצלכם, בציבור, אלה שחוצים את הכביש, האקוסיסטם, לא אצלי. זה לא הבידול שלי. אני עושה מוצרים צהובים, וכל השאר עושים ירוקים. זה לא הבידול שלי. זה מקום אצלכם. זה בידול, אבל זה משהו שאתם צריכים, ועוד לא נתפס על ידי מישהו מהיריבים שלי. אז מיתוג מתרגם את האסטרטגיה לסיפור. הוא כלי ערמומי, כי מבפנים הוא זומם, והוא מניפולטיבי, והוא לוחמני, אבל מבחוץ הוא מפתה, והוא מתוק. אוקיי? ואני תכף אתן את המטאפורה שהיא עמוד האש שלי, עמוד הענן שלי. עכשיו, למה סיפור זה דבר מתוק ונעים? בגלל שכולנו מחוותים להתרשם מסיפורים כמו מאוכל, הם מסעירים אותנו. ספרים שלמים שמסבירים איך המוח מחוות להתרגש מהסיפור, והסיפור כמובן הוא הסתבכות ופתרון, הוא בעיה ופתרון. אבל בעיה אנושית, לא בעיה, לא שאם עכשיו אני מוכרת מברגים, אז הבעיה היא בורג, והפתרון זה מברג. אלא אם אני מוכרת מברגים, הבעיה היא דברים שלא רוצים להתחבר, והפתרון זה אפשר לחבר אותם. אוקיי? זה חייב להיות משהו אוניברסלי ומנטלי. ולכן זה חייב להיות סיפור. כי אנשים קונים סיפורים לפני שהם קונים מוצרים. עכשיו, כשבאים ואני חוזרת, דרך אגב, כל השקפים האחרים יהיו חמודים, זה השקף היחידי שהוא לא חמוד. שהוא כזה... אם אני חוזרת אחורנית, שואלים אותי, אז למה את לא תגידי מה את מוכרת? למה שלא תגידי יותר טוב מאיתנו, אנחנו מוכרים מברגים, אנחנו מוכרים נעליים טובות. התשובה שלי היא קודם כל תביא אנשים לשוקט, ואתה יכול להביא את האנשים לשוקט אך ורק אם הם באים מטעמם הם, ואך ורק אם אתה מדליק אותם, ואתה יכול להדליק אותם רק אם יש לך נרטיב טוב, אם יש לך סיפור טוב. בלי סיפור הם לא יבואו לשוקט. הם באו לשוקט, תספר להם מה אתה עושה. הם לא יבואו אם אתה תעמוד ותספר להם מה אתה עושה. זה לא מעניין אותם. ולכן מה שאני אומרת שסביבה נלהבת ונסערת, מכפילה את נכסיה של חברה, ומשפרת את מעמדה האסטרטגית, והערובה לזה, זה כל מיני מותגים, כל מיני מותגים, שהם שווים יותר מהברזלים של החברה. קוקה קולה היום, השם קוקה קולה, המותג הזה, הלוגו הזה, כמו שאתם רואים אותו, שווה יותר מכל המפעלים, המסעיות, הפסי ייצור, שיש לקוקה קולה בכל העולם. אז אם יציעו לכם או לקנות את הלוגו ושהוא יהיה שלכם, או לקנות את כל הציוד של קוקה קולה, תבחרו בלוגו כי הוא שווה יותר. וכל מותג צריך לשאוף לזה. זה כמו עם החברה קודאק. עדיין המותג שלה נחשב, אבל חברה כבר איננה. נכון. קודאק זה סיפור עצוב שמעורר בי בכי. אבל נכון. אז אני שוב חוזרת למה שאני אמרתי קודם. הכחשת תחרות זה האיש הזה, הדוחה הזה, המתאמץ הזה, שנגיד מוכר לנו מכוניות משומשות או שואבי אבק, הוא לא מבין למה אנחנו לא קונים אצלו, כי הוא אומר, אבל הפרודקט שלי והווליוס שלי וה-USP שלי והעובדות וההישגים שלי וההיסטוריה שלי, האיש הזה מכחיש תחרות. הוא חושב שרק הוא קיים, ובעצם מה שאני שומעת זה אני. וגם תקנו. וכדאי לכם. כל זה, זה מחירות בכוח, ולא סתם יש למחזה מותו של סוכן. כי אין לו נרטיב, אין לו משהו להציע לי, הוא רוצה את הכסף שלי, ואין לי רגע שאני חושבת שיש לו משהו לשפר את חיי. סיימון סינק, וזה קליפ נורא יפה שאני מציעה לראות, אני מקווה שזה לא יתחיל עכשיו לנגן, כי זה קליפ ארוך, אבל הוא נותן את המטאפורה של דייטים,
הוא אומר, אם בחור יושב מול בחורה והוא אומר, תצאי איתי כי אני עשיר, מצליח ויפה, היא תברח. מצד שני, כל אחד רוצה מישהו שהוא עשיר, מצליח ויפה, אז איך עושים את זה? אז הוא אומר, אם עכשיו אני אספר לך, למשל, איזה מאבקים היו לי בחיים שלי, ואיך אני רציתי להשיג את העבודה שלי, ואיך שבסוף השגתי את העבודה שלי, ואיך אני אוהב אותה היום, ואני מתעורר בבוקר למשהו שממלא אותי תשוקה, ואני גם מרוויח טוב, אז במהלך השיחה היא גם תגלה שאני עשיר, והיא גם כן ירצה לראות את הבית היפה שלי, וחוץ מזה, שאם אני יפה, אני יפה. אבל אם אני אבוא ואני אתחיל למנות את היתרונות שלי, תברח. והמטאפורה שאני הבטחתי לכם זה מלחמת טרויה. מלחמת טרויה מבחינתי, זה האלווייטור פיץ שלי. זה בעצם מגדיר מבחינתי את כל עולם האסטרטגיה והמיתוג. יש פה מלחמה אמיתית. דרך אגב, לא ברור אם זה בכלל קרה, יכול להיות שזה אגדה, שזה סוג של מיתוס. יש כאן 10 שנים שהצבא הזה של הלוחמים, המצויד, החמוש הזה, המאומן, מנסה לכבוש עיר קטנה. והוא עושה את זה בדרך של ההיגיון. הוא משתמש במוצרים שלו, ביתרונות שלו, בשביל לכבוש את טרויה. הוא יורה, והוא נכנס בכל הכוח, והוא שולח זפת בוערת, והוא עושה את כל הדברים האלה, ו10 שנים, טרויה נשארת מבוצרת. וטרויה כמובן זה הצרכן. הם לא מצליחים להיכנס לתוך טרויה. עד שמחליטים להפסיק להיות מרוכזים בעצמם, בכוח שלהם, ביכולות שלהם, במיומנות שלהם, באגו שלהם. והם מוחלים על הכבוד שלהם, והם שואלים מה צריך הצרכן. מנטלית מה הוא צריך? עכשיו, עיר קטנה שהיא סגורה ומבוצרת 10 שנים, מה היא צריכה? אני שואלת אתכם. לדעתכם. צריכה תקווה וכוח ולדעת שהאלים בצד שלה. רוצים משהו מעניין. זה מעניין כי אני חשבתי, אני ואתה מנחשים, כי זה אינטרפרטציות שלנו. אני חשבתי שהם צריכים אהבה, כי הם כל כך בודדים, הם צריכים קשר. זה נראה לי אותו דבר, כאילו, אהבה. אותו דבר, בדיוק, הם צריכים משהו מאוד אמוציונלי, בגלל שהם כבר מרוקנים. כשהרומאים קונים את הסוס הזה, הם קונים להם מתנה. מתנה זה מחווה של אהבה, זה מחווה של ידידות. זה מחווה של פיוס. ועל זה הם נפלו. עכשיו, מה הדבר הכי יפה בכל הסיפור הזה, זה שהם פותחים את השערים והם מושכים אותו עם החבלים פנימה. שזה המטאפורה הכי נכונה למיתוג טוב. אנשים לוקחים את זה, הם בולעים את זה, הם אוכלים את זה. אם אני עכשיו אגיד לכם, חבר'ה, תשתמשו באייפון ולא באנדרואיד, ואני אתחיל להרצות לכם ולחפור לכם בשכל, זה בגלל שאני בלעתי את המיתוג שלהם. אני בלעתי את המיתוג של אפל. אני רוצה לחלוק איתכם את המיתוג הזה. אני משכתי אותו פנים, אף אחד לא הכריח אותי, אף אחד לא דחף לי את זה, אף אחד לא היה כמו ההוא, תקני, תקני, תקני. הם מכניסים את הסוס פנימה. ברגע שהם הכניסו את הסוס פנימה, כי הם צריכים שהאלים יהיו בצד שלהם, כי הם צריכים אהבה, מתוך הסוס הזה קופצים החיילים. וזה בשביל להזכיר לנו שיש כאן מלחמה ויש כאן אסטרטגיה, ויש כאן תחבולה, ויש כאן עורמה. ואני חושבת שכל מיתוג צריך שיהיה לו מבפנים משהו זומם ואסטרטגי ורוצה לכבוש, ומבחוץ הוא צריך להיות משהו שמתכתב עם תובנת הצרכן, עם מה שאנשים רוצים, אך הם לא יודעים שהם צריכים את זה. אנשי טרויה לא אמרו, אנחנו רוצים אהבה, אנחנו רוצים מתנות, הם לא אמרו את זה. הם כל היום שמרו על העיר שלהם, אבל זה מה שהם היו צריכים. זה היה הפרסטריישן שלהם, זה היה התסכול שלהם. ולשם הם נכנסו, זה האוקיינוס הכחול. וכשאני עושה מיתוג, אני רוצה לתת את הסוס הטרויאני, ואני יודעת שבפנים
אני רוצה לקחת נתחי שוק, אני רוצה להביא ROI. ואני יודעת שאני צריכה לעזור ללקוח להתגבר על הפנטזיה של הגרנדיוזיות. כל המותגים שאני עשיתי, יש שם המלצה למחול על הגרנדיוזיות שלך, לרדת מהסולם. זה סיפור שאנשים אוהבים, אבל הם לא מבינים שזה סיפור. כי כשאני נכנסת לחנות ואני קונה נייקי, אני אומרת לעצמי, זה נעליים נורא טובות. אני לא מנתחת שהיה Just Do It, והיה את אתוס הניצחון של נייקי. נכנסת לחנות ואני אומרת, זה נעליים טובות. יש משהו כפוי טובה, אבל נפלא. במיתוג שאני הייתי מנהלת האסטרטגיה של יס, ויצרנו את החוויה הקולנועית הגדולה מהחיים, כי החלטנו שזה יותר גדול מטלוויזיה. ואת כל התקשורת של יס העברנו דרך, בעזרת מקן כמובן, העברנו דרך סרטים שהם כאילו הסרטים עצמם, גלדיאטור ואפוקליפס נאו, זאת אומרת לא היה צופה טלוויזיה בית סרט, אלא היה רק את הסרט. ונורא אהבנו את זה ונורא התלהבנו מזה, ואז בכל הסקרים שלי מה אנשים אמרו? יש יותר טובה כי יש לו סרטים יותר טובים. הם לא יגידו לך, יש להם נרטיב של חוויה קולנועית, הם לא נותנים לך את מה שאתה רוצה, אבל זה בסדר, כי זה אומר שזה עבד. חצי מילה, כי אמרתי לכם שאפשר לדבר על זה 9 שעות, אבל אנחנו צורכים סיפור כמו אוויר, כי אנחנו נמשכים לקטסטרופות. אנחנו אוהבים שמפחידים אותנו, כי זה מאפשר לנו לחשוב איך אנחנו נצא מזה. אז כשישבנו סביב המדורה לפני 10,000 שנים, תמיד סיפרנו על רגע מפחיד שכמעט האריה כמעט צד אותי ובסוף אני צדתי אותו. ואיך הצלחתי להערים עליו. ואיזה אסטרטגיה נקטתי. כן טיפסתי על עץ, לא טיפסתי על עץ. זרקתי אבן, הוא רץ אחרי האבן, זאת אומרת, יש כאן כל הזמן אסטרטגיות, אבל אני צריכה להיות סטורי טלרית בשביל שאנשים בכלל יקשיבו לזה, כי זה לא מספיק שהדבר קרה. כי סביב המדורה אני באה ואני אומרת לכם, תקשיבו מה קרה לי היום. והדבר הזה הפך אותנו היום, בגלל שסף הגירוי שלנו נסק פלאים, בגלל שאנחנו יכולים ויש לנו את המסכים ואת האינטרנט, כל הסרטים שאנחנו רואים, כל הסדרות שאנחנו רואים, יש בהם אלמנט קטסטרופלי, אבל ממש קטסטרופלי, ויש שם המלצה איך להתגבר על הקטסטרופה. אם אין לך את שני המרכבים האלה, אין לך נרטיב. ושוב, בא אליי אותו לקוח שאומר, למה שלא תגידי שאנחנו עושים מוצרים טובים? הערכים שלנו זה מצוינות, זה יצירתיות, זה אינטגריטי. אחרי זה הם אומרים לי עוד דברים, אבל אני כבר ישנה. נרדמתי. התרה זה כמו בפוליטיקה. מי שרוצה למשוך קולות, הוא מפחיד, הוא מוציא איזה סיפור מפחיד על ביטחון, על מחלה, על איזשהו קרייסיס שהוא תכף הולך להיות. לא? תראי, תמיד יש קטסטרופה. עכשיו, הצורה הכי קונקרטית זה להגיד, תהיה קטסטרופה. תהיה מלחמה, כן? אבל גם כן בפוליטיקה יותר מתוחכמת, ויותר שמאלנית, ויותר פציפיסטית, גם שם יש קטסטרופה. כי תסתכלי רגע שבמשנה של השמאלנים, אם את ממש רוצה ללכת לקיצון, אז הקטסטרופה זה שהעם הזה יתפורר. תקשיבו לנאום של שאולי ביום הבחירות, שהוא אמר, רק מלחמת אזרחים טובה, תוציא אותנו מזה. שזה נורא מצחיק, אבל זה גם נורא עצוב. זה לא משנה איפה את מסמנת את הקטסטרופה, את צריכה אותה בשביל לקבל קשב, בשביל שהמוח שלך ישחרר קורטיזול, שזה הורמון הסטרס, ואת צריכה לעזור לי לצאת מזה כדי שאני אשחרר את הורמון האוקסיטוצין, שזה הורמון השמחה והחברה, הביחדנס. יש כאן קטסטרופה, יש כאן ציטטה מסיפור נורא יפה, וזה כזה עולם שלם שאני נורא אוהבת אותו, האם לספר לילדים סיפורים מפחידים או לא, וכמובן שכן, בגלל שזה תרפויטי. כי אם לא נפחיד אותם, איך נדע שאפשר לצאת מזה? אם נגיד להם שהכל טוב, חייבים לספר להם על מפלצות.
אז יש כאן סיפור, הנמר שבא the tiger who came to tea, וזה סיפור נהדר בגלל שהוא קטסטרופאי לחלוטין, זאת אומרת, הוא לא נחמד, הוא אוכל להם את הכל מהמקרר, והוא שותה להם את כל המים, והוא שובר להם כל מיני דברים, והוא עולה על השיש כמו שאתם רואים, והוא פותח את המגירות. והביאו את הסיפור הזה בשביל להגיד שאנחנו מחוותים לקטסטרופה, והדבר הכי אוהב זה לא לנסות, to pretend, לא לנסות לעשות שכאילו אירועים מפחידים לא קורים. וזה מחזיר אותי להכחשת המלחמה, זאת אומרת, אנשים שהם כל הזמן מכחישים את הדברים הרעים, גם כן הופכים בסוף להיות מנהלי שיווק, שאומרים, הכל בסדר, הכל בסדר, אנחנו מייצרים נהדר. תעשי לנו מיתוג. רגע, אני מתנצלת, לי זה פתח את, את האתר ואני עושה פייג' דאון. אוקיי. אני מתעכבת רגע על מה שאמרתי לכם, על אותו חלון הזדמנויות, שהוא האוקיינוס הכחול, של משהו שאנשים צריכים אבל הם לא יודעים. פסיכולוג מאוד ידוע שקוראים לו ביון, אתי את מכירה אותו, נכון? עשינו את הסדנאות על פי ביון של טוויסטוק. הוא דיבר על ה-obvious but unobserved, הברור מאליו אבל, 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 אבל שהוא, שלא הבחנו בו, שלא ראינו אותו. ולשם אנחנו צריכים לכוון. והרבה פעמים כשבאים אליי לקוחות הם אומרים, בואי נדבר על האמת שלי, בואי נדבר על המהות, תעזבי אותי מסיפורים, בואי נדבר על האמת שלי. ואני צריכה להוכיח לו שהוא דפנסיבי, שהוא מתגונן. ואז הוא אומר לי, בואי נשים את הלקוח במרכז, בואי נראה לו למה הוא צריך אותנו, בואי נראה לו את השימושים הנהדרים שלנו, שבאנו. אז שוב אני אומרת לו, זה גם יחליש אותך, כי זה בזבזני. זאת אומרת, אם אתה רץ על הרצף הזה, של אני רוצה להגיד את האמת שלי, או אני רוצה להתמקד בצרכן, לשים את הצרכן, את הלקוח במרכז, שניהם מקומות שהם אסטרטגית לוזרים. המקום היחידי שאתה יכול להיות בו, זה לשאול מה מניע את האקוסיסטם, וממה הוא מתוסכל שהוא אינו יודע. לא לשאול אנשים מה הם רוצים, לא לשאול אותם מה הם מבקשים, לא להיות פליזר. לראות משהו שהם לא רואים, ולהשתכנע שיש שם תובנה עמוקה, יש שם כאב שהוא בלתי פתור והוא גם כן בלתי מודע. ולשם אנחנו מכניסים את הסוס שלנו. שם הם רוצים, כמו שמייקל אמר, שהאלים יהיו בצידם. אנחנו נמצאים במשחק של סכום אפס, וכמו שבגנון או בגן אמרו לנו יש מספיק לכולם לא לריב, אז אין מספיק לכולם, ולכן זה מעניין. רוצה להקריא לכם משהו, השאלה כמה זמן יש לי איתן? יש לך זמן, עוד חצי שעה יש לך. קראתם את נער המפניים של אלי אמיר? אז הוא... אנחנו מדברים על תחילת מדינת ישראל, שנות ה-50 המוקדמות, והוא עולה מעיראק, והמשפחה שלו גרה במעברה, והוא מאוהב במישהי כזאת ממשפחה עשירה מרחביה, הוא עיראקי, היא אשכנזיה, כאילו כל הסטריאוטיפים. אני רוצה להקריא לכם קטע, היא כינתה אותו איש המסתורין, ושבה והפצירה בו שיספר על עצמו, והוא לא ידע מה יספר לה. וכאן יש רשימה, על בגדד, על בית הספר פרנק עיני, על הנהר והדקלים וסדרות הרדוף הנחלים, ויהיה כך כאחד הזקנים בקפה של הרומניה במעברה. מה הטעם להתרפק על מה שלא ישוב עוד? לא רצה לספר על הפחד מהמוסלמים ועל רדיפת היהודים, גם לא להתפאר שהוא ציוני. אולי יספר לה על נפשו המתחבדת במה לבחור, על בדידותו במלונה של הגברת ויינסקופ, ודאי לא יספר לה על חששו להיקשל במשימה שהטיל עליו אביב. לא רצה לספר לה גם כי אין לו מושג אם יחלוק בחדרו הלילה, וכי לא אחת הוא ניאור ברעד
מכל חריקת הדלת הנפתחת בחשיכה, מכסה את ראשו ופוחד שמה יגלה הזר כי הוא נער. לא יספר לה גם על שנתו הנודדת ועל כעסו הנורא ועל אביו ואימו ששוב שלחו אותו מהבית כילד דחוי. לא רצה לספר כי כאן אביו הוא שנשמח עליו ועל אחיו מושי. לא יספר לה גם כמה קשה למרוד בהוריו ולהכאיב להם עוד. גם לא כמה אהב את המדריכים שציפו שיקים עם חבריו קיבוץ חדש בנגב. ומה יספר לה? הרי הוא לא בן הארץ, העברית אינה שפת אימו. הוא חושש כל הזמן ממפתעו העיראקי, ערבי, ומטעויות שיעשה. עדיין לא חווה חוויות בירושלים, לא למד בכיתה אחת איתה ועם חבריה. אינו חבר בתנועת הנוער שלהם. לא הרגיש שייך לעולמה, אבל רצה להכיר אותה עוד. רצה להיות בטוח בה ובעצמו לפני שיעז לספר לה הכל. אז זה עדיף שתמשיך לקרוא לו איש המסתורים. עכשיו זה בעיניי פרק על מיתוג. כי כשאני מראיינת לקוחות, זה מה שעכשיו קראתי לכם, זה מה שהם אומרים לי. יש רשימות על גבי רשימות של אינפורמציה. עכשיו, כל הדברים שהקראתי פה בספר, אנחנו כבר יודעים על מה הוא מדבר, על המלון ועל, ועל ההורים שלו ועל האחים שלו. אם הוא יספר לה על המלון, הוא לא מספר לה על, על הבעיה שלו בבית ספר. אם הוא יספר לה וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. הוא מחליט למתק את עצמו איש המסתורין. זה שבאלווייטור פיץ' בינתיים זה המותג הכי טוב, והוא מקריב את כל האינפורמציה שבוערת בו. ואין לקוח שאני עובדת איתו, שאין איזה רגע, גם אחרי שהוא נורא אוהב את הנרטיב, שהוא לא אומר לי, אבל מה אני אעשה עם כל האינפורמציה? ואני אומר, תספר את זה, אבל תספר את זה במידה, ותספר את זה במקום ובזמן שצריך לספר את זה. אני רוצה לתת כמה דוגמאות, ואני מתחילה עם דיזל, שמי שמכיר אותי יודע שאני מעריצה את הדוגמה הזאת, אני גם מעריצה את לגו, זה דברים שאני הייתי חולמת לעבוד עליהם, כמובן שלא נגעתי בהם, ואני נורא, אני אשוויץ עם הדוגמה הזאת, כי לא אני עשיתי אותה, אז אני עושה כאילו, מגיע לקוח שקוראים לו דיזל, והוא אומר לי, תעשי לי מיתוג. הסכנה שאני אשאל אותם, אז צפרו לי קצת אליכם, והם יגידו לי, אנחנו, נכון? הם עושים ג'ינס יפים, הם תופרים טוב, יש להם איכות טובה. או שהם יגידו לי, תקני, בבקשה תקני. תראי איזה יופי זה מונח עלייך, תראי איך זה מונח עלייך יותר יפה מדברים אחרים. זאת אומרת, שהם יידרדרו למצב של שידול, של פליזינג. עכשיו, מה שאני נורא אוהבת בסיפור של דיזל, זה שהם עשו בהתחלה אסטרטגיה. הם חיפשו את האוקיינוס הכחול, את המקום הזה, שאפשר להתבלבל ולהגיד שהם עשו כאילו ניתוח אובייקטיבי, אפשר לבוא ולהגיד שמה שאני הולכת להראות לכם זה השוק, אבל זה לא השוק. זה ניתוח מוח. זה ניתוח מוח האקוסיסטם, אלה שחוצים את הכביש, הסביבה. ומה הם אומרים בתוך הקונטקסט? יש לי מתחרה בסופר פרימיום, כי אנחנו מדברים על מותגים יקרים, יש נגיד את ארמני. ואנחנו רואים שהשפה היא נורא סקסית, היא נורא מושלמת, הדוגמן הזה אין ספק שהוא נראה מאוד, הוא בנוי טוב, אין לו גרם שומן, הוא נורא חתיך, והוא נורא אטרקטיב סקסי ספורטי, כמו שכתוב פה. הם אמרו, אוקיי, נגיד שזה שייך לעולם של חתולים, חתולים זה כזה חיה נורא מושלמת, שהיא אג'ילית, אג'ילית זה כזה גמישה נורא, זריזה נורא, מתוחכמת נורא. ואנחנו רואים שהם אומרים, הם סימפל יט סקסי. והם ממשיכים ומסתכלים על עוד ועוד מותגים, דולצ'ה וגבנה. עכשיו אני ראיתי במצגת שלהם משהו כמו 15 מותגים, אני לא אלאה אתכם, אבל כולם חיות מובילות כאלה, לאופרדים, gracious, wild, delicate, sexy, unapproachable.
ודולצ'ה וגבנה כתוצאה מזה, זה hard, exclusive, sophisticated, fashionable. הכל נורא חזק, הכל נורא אלפא, הכל נורא שולט. הכל נורא לידרי. והדוגמה האחרונה שאני נותנת לכם זה אנרג'י. עם השחקן הזה המפורסם ששיחק את הנרי השמיני, והם ניתחו את זה בתור הבולד איגל, שזה הנשר הכי מפורסם של צפון אמריקה, הוא מיוחד, הוא אנדנג'ר, זאת אומרת, הוא זן נכחד, הוא כמובן בודד, הוא כמובן חזק נורא, הוא נורא קולי. כלומר, ואני חסכתי לכם עוד איזה עשרה שכולם כאלה, וזה נורא מעניין, בגלל שזה ניתוח יפה, כי כל פעם אנחנו באים לקנות ג'ינס, אנחנו רוצים להיות כאלה לידרים. הגיעו דיזל ואמרו, אנחנו צריכים להיכנס למקום הזה, שהוא obvious but unobserved. עכשיו, זה חייב להיות מחובר לאיזה הצעת ערך. זה לא יכול להיות באוויר. צריך להיות בהקשר של הביזנס שלנו. ואז הם אמרו, הצורה, כמו שבטכנולוגיות עושים disruption, משבשים, אנחנו צריכים לשבש. ואנחנו נשבש על ידי זה, שאנחנו ניקח את החיה הכי משבשת יחסית לכל החיות האלה שהן לידריות, שהן שולטות, שהן חולשות, שהן טריטוריאליות, שהן מנצחות כאלה. והיה להם או את הצבוע, או את הקוף, או את התנין, ומכל מיני סיבות, בעיקר שהצבוע הוא מרעיש והוא חברתי. כלומר, הוא הדבר הכי לא אלגנטי, הכי בהמי, הכי צווחני, הכי מכוער, הכי אידיוטי. והם אמרו, זה מה שאנחנו רוצים להיות. ככה אנחנו נייצר לעצמנו אוקיינוס כחול. והערכים של דיזל זה loud ובולסי. בולסי זה מהמילה לחגוג וסושל. ולא לונלי, לא, אין את הזאב הבודד הזה ששולט הטריטוריאלי. הם הלכו 15 שנים עם הסיפור, תהיה טיפש, be stupid. ויש להם מניפסטו שלם שבא ואומר שאנשים חכמים לא נהנים, והם נורא נורא מקובעים, ומפספסים את כל הכיף לעומת הסטיופיד. ולאחרונה הם שינו את זה למשהו נורא דומה, הם ממשיכים את אותו קו, הם ממשיכים עם הצבוע, ואני חתכתי לרגע את ה... אני חתכתי שנייה את הסיסמה שלהם, ואני מראה לכם את הלייפסטייל שהם מדברים עליו. יש בזה משהו סופר לא אלגנטי, סופר מצחיק, סופר פתטי, הם לובשים דיזל, הם נראים טוב, הדוגמנית נחמדה, הדוגמן נראה טוב, הבחור הזה שמתגנב דרך החלון נראה טוב, אבל הסיפור הוא פתטי. יש כאן סיפור על התגנבות, ויש כאן סיפור על אכילת ספגטי כמו חזיר. אה, הם עושים סגמנטציה של הקהל, כי יש אנשים שיסתכלו על זה ויגידו, רגלי לא תדרוך בחנות שלהם. זה מותג פרימיום. אתר הפרימיום יכול להיכנס לי מחור אחד, אני מתכוון כאן, לא במקום אחר, ולצאת מאחור השני. אני מתכוון שזה כל כך לא על רמה, ויש דור שלם, צעיר ממני ב-50 שנה לפחות, שיסתכל על זה ויגיד, כשאני מחזיק 3 מסכים, ומוריד דאטה במהירות עצומה, זה השווינג של הספגטי עם המרינר על הפה, לא מדבר אליי, כי אני עסוק בהזזת דאטה ממרכז דאטה אחד בעולם למרכז דאטה אחר בעולם. זה לא הסגנון שלי, אני לא מדבר עליי, אני מדבר על דור שהוא מאוד צעיר, מאוד מהיר, וזה לא הסגנון שלו. הוא לא רץ לדיזנגוף סנטר ומחפש את הסגנון הזה. הוא דור אחר לגמרי. אני שמעתי מה שאתה אומר, אני
אין לי מילה אחת להגיד נגד זה, כי יכול להיות שאתה יודע דברים שאני לא יודעת. אני אסיים את דיזל, כי יש אחר כך עוד דוגמאות, ואפשר לעשות דיון. אבל אין ספק שהם, אני לא יודעת אם עושים סיגמנטציה, סיגמנטציה זה מילה קשה, אבל אין ספק שהם מדברים לחלק מהאנשים, ולא לכולם. אין ספק שהם מדברים לאנשים צעירים שהם אוהבים להשתולל, אין ספק שיש אנשים שהם יודעים שהם מעבדים. ואני חייבת לצטט את אותו מנכ״ל יס שעבדתי איתו, שאמר, כשיש לך אסטרטגיה טובה, ואתה יודע מי קהל היד שלך, אתה באותה שנייה גם יודע מי לא בקהל היד שלך, אוקיי? עכשיו אני רוצה להמשיך ולהראות איזה יופי של סיפור יש להם. הם אומרים, be a follower, שזה הפוך מהווי ביום של כוכבי רשת, מאנשים שרוצים להיות מובילי רשת, מאנשים שרוצים את המיליון צפון הקולות באינסטגרם, או בטיקטוק, או ביוטיוב, לא משנה. והם באים ואומרים, influencers never eat messy meals, be a follower. זאת אומרת, הוא אומר לך, אתה רוצה לאכול ככה. אבל בגלל שאתה תקוע במקום שאתה צריך להיות influencer, בחיים לא תאכל ככה. אני יכולה להגיד משהו על זה? כן. יש הרבה משפיענים היום שהם בכלל הופכים להיות מובילי דעה רק מזה שהם עושים ריאקשן על משהו, על משהו שמישהו אחר עשה. כלומר, הם באמת עוקבים אחרי מישהו ולא נעקבים. זה כאילו התוכן שלהם, הבסיס של התוכן שלהם, וככה גם הם הופכים להיות את אלה שנעקבים. כאילו יש מלא יוטיוברס שיש להם מיליוני סאבסקרייבס, שהם פשוט עושים ריאקשן על הסרטונים או על אנשים אחרים. כולם רוצים להיות משפיענים, יש כמו שאת אמרת, איך השם שלך גדיר? השם שלך. כן, גדיר, נכון. גדיר, כן, כן, אני קוראת את ה... זה כתוב באנגלית, אז אני... ברור שאנחנו רוצים להיות פולוור, כאילו ברור שאנחנו רוצים להיות יפים ועשירים, זה ברור. אבל בשביל לבלוט, ובשביל להיות משמעותיים, בשוק שכולם אינפלואנסר, וכולם לידרים, וכולם לחים, וכולם מלך החיות, אתה חייב לשבש את הסטטוס קוו, כי אין לך ברירה, בגלל שיש מלחמה, ובגלל שאם גם אתה תגיד בוא תהיה אינפלואנסר, לא יראו אותך, ואם אתה תספר סיפור שלא מעניין אותו, אף אחד גם, הם לוקחים ומשתמשים באנרגיה המצטברת והגדולה, שאנשים שרוצים להיות משפיענים, בונים, ולזה מכניסים סיכה. עכשיו, אין ספק ששומעים בום כשמכניסים את הסיכה הזאת, וזה הסיפור שלהם. זה טוב, זה רע, זה בכלל לא חשוב. אבל יש להם פה משהו שנורא נורא מושך תשומת לב. זה מייצר התנגדות, אבל זה גם מייצר תשומת לב. אני רוצה להראות לכם את הסרט, כי הסרט הוא איזה סוג של מניפסטו שכאילו מסביר למה, למה הם מתכוונים, כן? אז אוקיי, influencers only have virtual connections, וכמובן שפה זה לא virtual connection, הוא ממש בא לבקר אותה, be a follower, ועכשיו אני מראה לכם, ברשותכם את הסרט, אני אשמח אם תגידו לי אם יש לכם סאונד, בסדר, טניה? אני מנגנת את זה שוב. תתחילי. יש סאונד? יש סאונד. My heart
אוקיי. אהבתם את זה? זה מגניב, זה בדיוק מעביר את המסר שלהם. כאילו כל מיני סימנים שם, איך שהם התלבשו, שהם גרים בוואן, שהוא לועס מסטיק ככה מול ה, לא יודעת, המנהל שלו או מישהו מהמשרד, איך שהיא מנגבת את היד בפה, אכפת לה. עכשיו בואו, ברור שהם נראים נורא טוב, ברור שזה דוגמנים שנראים נורא חתיכים וחתיכות, כלומר, פולוור שמולוור, לקחו את הדוגמנים הכי יפים, ש, שגם כן היו יוצאים מהחלון של האוטו, ומצלמים אותה עם חזייה, מצלמים אותה עם תחתונים, זאת אומרת, בואו, הם נראים טוב. אבל, למה הסיפור הזה מעניין? ותכף אני רוצה לשמוע אותך, שוב, מפילדלף, מיכאל. כי אם הלקוח, וכאן המקום שלנו לייצר נרטיב, הלקוח יכול לבוא ולהגיד, אני מוכר ג'ינסים, אני רוצה שתראי ללקוח שאפשר להיות קליל, ולבלות, ולטייל, ולאהוב, ואני רוצה שתגידי משהו כזה כללי שנורא כיף, כיף עם דיזל. זה לא סיפור, זה משעמם. זה, מה אפשר לעשות כשלובשים דיזל, זה משעמם. אם אתה רוצה להראות את הצד הקל של החיים, צריך ללכת למקום שהוא בתכלית שונה מהסיפור של ארמני והנשר הזה והלאופרד והנמרים האלה, וזה בעצם לספר את הסיפור ההפוך, ופה אני מקריאה, אתה צריך קטסטרופה, להיות משפיען, הקטסטרופה של להיות משפיען זה לגזור על עצמי מגבלות ופוזות שמוחקות את כל הכיף. ואין לי ברירה בגלל שלהיגרר ולהיות פולוור זה פדיחה, אני חייב להיות משפיען. ואז אני מבזבז את החיים שלי, זאת הקטסטרופה. החיים קצרים מדי בשביל להיות משפיען, זה קטסטרופלי. דיזל מאמינים שהחיים קצרים כדי להיתקע בפוזה הזאת של המשפיען, ושמותר ודאי לשחרר ולהיות פולוור, כי אם אתה פולוור, אתה ממצא את הפן. עכשיו, זה נרטיב, זה לא אומר לנו, באמת יהיו כאלה, אבל זה סיפור מושלם, כסיפור. כנרטיב זה מושלם. יכול להיות שאני משפיענית, יכול להיות שכל מה שמעניין אותי זה להיות מלכת הכיתה, או מלכת ה... לא משנה מה, או מלכת הרשת. ברוך שאני אכנס ואני אקנה דיזל. זה לא מוציא אותי מהחנויות, להפך. וגם כשהם אמרו, "Be stupid", שזה הדור הקודם של הפולוור, ואני הייתי בטיימס סקוואר בניו יורק, ואני עמדתי בתור בשביל להיכנס לחנות הזאת, היה להם תו עידוי, והם אמרו לך, "Confess your stupid", תספר על הרגעים המטומטמים שלך. ואנשים עמדו בתור בשביל to confess, והם סיפרו איך הם החליקו על קקה של כלב, והם סיפרו איזה פדיחות היה להם, לא משנה מה. ובחוץ היה בסרט נע, על מסך, מחוץ החנות, את האנשים שמתוודים על הסטיופיד שלהם. ואני קיניתי בהם כי הם מכרו כמו משוגעים, וזה ג'ינסים יקרים, וזה בטיים סקוואר, אז זה עוד יותר יקר. ועכשיו אני רוצה לשמוע אותך. אז הרעיון של תא הוידוי הוא disruption. בעיניי, הוא אחד הדברים המדהימים ביותר שאני ראיתי בתחום של הריטייל, ואני לא משווה אותו לדוגמאות שראיתי. הפולוור הוא לא רעיון מקורי שלהם, הוא דבר שראיתי אותו בהרבה דברים לפני דיזל. הדברים האלה הם נותנים לי אסוציאציה של הנגאובר, דברים שיעברו בין לילה. כלומר, להתעורר למחרת ולהגיד מה זה בדיוק היה. האסוציאציות שהיו לי מהווידאו הן אסוציאציות
של דוגמניות ודוגמנים שהם רזים מדי, והשוק כבר לא מראה כאלה יותר. השוק כבר משתדל להראות את המציאות, כי המציאות היא בדיוק כמו שאנחנו כולנו נראים, ונדמה לי שדיזל כאן, לטעמי לפחות, מפספס ומראה מציאות שאנשים פחות מזדהים איתה. אבל שוב, זאת התחושה האישית שלי. אני רוצה לעבור לשנייה אחת ולסיים בזה, לדברים שאת מדברת אליהם. אני רואה הבדל גדול בין הדברים שאת אמרת כשדיברת על אסטרטגיה, במיתוג או בברנדינג, ששם אני חושב שזה מאוד חזק, זה דבר אחד, לבין הדברים שהם כלילים יותר, כמו סטורי, זה לא מחזיק מספיק בעיניי מיתוג. כן, זה אולי יביא את הלקוח להתעניין, כמו אלה שמציגים בחלון הראווה, מציצים, הם ייכנסו, הם יסתכלו, אבל האם הם יישארו לקוחות בגלל הסיפור, או בכלל יקנו, אני לא בטוח. האסטרטגיה, מה הלקוח באמת רוצה להשיג, במה הוא משנה, איך הוא משפיע ומשנה את העולם, זאת הנקודה החזקה של החתרה, האסטרטגיה. זה בעיניי לפחות the heart of the matter. תודה, יופי של מפגש. אני יכול להציע דעה שונה על דיזל? כן, דרך אגב, אני לא גמרתי את ההרצאה, אבל... לא, אז אפשר לחכות, לא, זה בסדר. אבל אפשר לסכם בכל רגע, ואני רוצה לשמוע אותך. אז אני אגיד ממש בקצרה, כי אתה אומר, באתי לשמוע אותך לגמרי. קודם כל, אני חושב שזה מבריק. אני חושב שבי פולוור זה יופי של אמירה משחררת גם את אלה שהם עדיין אינפלואנסרס. אני חושב שהסרט מעלה המון נקודות להתנגדות, זאת אומרת, הדיסטרפציה פה היא בעצם שפולוורס יכולים לקחת את האמירות של דיזל ולתקוף אותם, וזה כאילו, זה כאילו הם פותחים מלחמה נגד אינפלואנסרס, ובסך הכל זה מלחמה שפועלת לטובתם, כי זה מלחמה שמדברת על המותג ומשגררת את המסר שלהם עוד ועוד ועוד הלאה. ונראה לי שהפער בין פולוור לאינפלואנסר היום הוא תפיסתי. זאת אומרת שהרבה אנשים חושבים שהם אינפלואנסרס והם לא. אני לא מדבר עלינו כאן שהם מקצוע שמכירים את המספרים ויודעים מה המשמעות של אינפלואנסר אמיתי. והם, גם אנשים שהם פולוורס מתנהגים כאילו הם אינפלואנסרס והמסר הזה משחרר אותם מזה. אני מסכימה איתך מאוד ואני חושבת שהפולוור שיפ שהם מציגים הוא עם אמא של האינפלואנסרס. כי אם אתה בורח ממסיבה ואתה עושה רעש, אז ברור שאתה לא פולוור, כן? וברור שאם אתה מחבס את זה בשירותים ואתה עומד שם עם תחתונים, ברור שאתה פרובוקטור. ואם אתה פרובוקטור, ברור שאתה מנסה למשוך תשומת לב, וברור שאתה אינפלואנסר ולא פולוור. אז יש שם כשל לוגי, אבל בעיניי הוא מסודר נהדר. כי כאילו לכאורה, אם היית אינפלואנסר, אז לא היית מוריד את המכנסיים בשירותים ציבוריים, כדי שלא יראו אותך בתחתונים. זה רק לכאורה. ברור שאנחנו רואים את ליידי גאגה הולכת חצי ערומה בניו יורק על פלטפורמות ועם תחתונים, וזה אין ספק שהיא אינפלואנסר ולא פולוור, כן? לכן זה סיפור יפה. מיכאל, תודה, לא חשבתי על זה, נקודה מצוינת. מיכאל נפל לנו, הוא יקשיב מההקלטה על התשובה שלך, אבל זה גם הזכיר לי את כל הזירו. כשראיתי פעם ראשונה את הפרסומת שלהם, I'm zero, אני אפס, כאילו אמרתי לבעלי, מה הקטע? להתגאות בזה שאתה אפס? אבל עובדה שזה תפס. אז יש הרבה מותגים שהכישרון שלך... מיכל חזר, הוא חי. כן, היי, סליחה, משום מה, החתול שלי פה רוצה לנתק לנו את האינטרנט. דיברנו על חתולים, כמה הם ערמומים. ערמומים, לחלוטין. סליחה. חתולים אוהבים מקלדות. למשל, המותג אינוסנט של ה... של הסמותיס, של השק פירות, שנקנה
בסופו של דבר, ב-300 מיליון פאונד על ידי קוקה קולה, הוא קם בתחילת המילניום, והוא דיבר בשגיאות, בגלל שאם אתה אינוסנט, אז אתה מטומטם, אתה כאילו לא יודע לדבר, אתה אינוסנט, אתה כמו תינוק. אז הם אמרו, אנחנו לא יודעים חשבון, אז יש כאן כמה מספרים, אבל אנחנו לא מבינים את זה. ואנחנו נספר לכם את הסיפור שלנו, או שהם אמרו, הנה גזר, אנחנו חושבים שהוא עושה משהו שטוב לבריאות. הם לא דיברו כמו תזונאים, הם לא דיברו על nutritional values, והם לא דיברו על pure, והם לא דיברו על all natural, והם לא דיברו על 100%, כי אם אתה innocent, אתה לא יודע מה זה 100%, אתה לא יודע מה זה nutrition, זה מילה גבוהה מדי. וכל השפה שלהם הייתה כזאת עם שגיאות, ועם חוסר תחביר, והם פשוט התפרצו לשוק, למרות שהיה להם מתחרים, בגלל הנרטיב הזה. קוקה קולה נורא נבלה, אז היא קנתה אותם. לדעתי בסביב 2009 כזה, משהו כזה, פלוס מינוס. אוקיי? אם אני צריכה לסיים, אז אני אסיים עם ציטטה של דיוויד מאמט, שהוא אחראי על המון תסריטים וסדרות וסרטים שאנחנו אוהבים. הוא נכנס יום אחד לצוות שלו וצעק עליהם, הוא כתב להם מכתב מאוד ארוך, כי הוא אמר להם, אתם התחלתם לספר עובדות, מה קרה לכם? אני קראתי את כל המכתב, אני העתקתי את מה שכתוב פה, the audience will not tune to watch information. The audience will only tune in and stay tuned in to watch drama. ודרמה זה איזושהי קטסטרופה, ואחר כך התגברות עליה. תסתכלו על כל אפיזודה. זה לא חשוב אם זה סדרה של 6 פרקים, סדרה של 300 פרקים, בכל אפיזודה יש לנו קטסטרופה, יש רגע שהלך עלינו, ויש איזו גאולה מהקטסטרופה הזאת, שבדרך כלל זה לא צפוי. זה לא כאילו הגאולה הלינארית, זה לא איך שאנחנו חשבנו לפתור את זה. מבחינתי כאילו אפשר לסיים, כי נראה לי שעברנו את הזמן. תחשבי, אתרה, עכשיו את גרמת לי לחשוב שכל העניין הזה של הרקע, הקטסטרופלי שהיה בתחילת המפגש, זה היה מתוכנן. לא, אני נשבעת לך באלוהים שבשש בערב אני שמתי רקע עם אונוטוק, כמו שיש לך. אני צוחקת. אני הרבה, זה כבר דרך אגב מפגש 36, ומיכאל גם העביר לנו מפגש, גדיר גם, גדיר סטודנטית בקריה. וכל מפגש בעצם הוא די משקף את הבן אדם. היה לנו מפגש על טסלה עם מיכל זיגלמן, שהיא דיברה על disruption, והיה שם קטע שהיא פשוט לא הצליחה לשתף את המצגת שלה. היא שלחה לי את זה למייל, ואני לא הצלחתי לקבל אותה עד היום. ומה שאני אומרת שטכנולוגיה אמנם מפתיעה אותנו, אבל איכשהו היא גם משקפת אותנו אולי בצורה מסוימת, והרקע הזה שבחרת הוא לא סתם, והמסר שבוחרים, אף מסר הוא לא בא סתם, יש מאחורי הרבה סיפור בכוונה, למי זה מדבר, האם זה עושה טוב, האם זה מוסרי, האם זה מקדם, זה כבר שאלות אחרות. שמעתי הרצאה אחת על מיתוג, והייתה שם מישהי של איגל איי דווקא, והיא דיברה על זה שהיא מרגישה מאוד אחראית על המסר שהיא מעבירה. אמרה שזה מאוד, היא לוקחת את זה אישית, כי יש לה ילדים, והיא אומרת, אמנם אני משווקת בגדים, אבל כל מסר, ואנחנו לא מוכרים בגדים, כאילו, אנחנו משווקים איזשהו רעיון, איזשהו מסר שאנחנו רוצים להעביר. והיא דיברה על זה מאוד מתוך אחריות. אז כשאת עובדת עם הלקוחות, קודם כל את מרצה גם בקריה, נכון? אני מבינה. אני מלמדת, כן. כן, איפה את מלמדת? את החרדיות בקמפוס ירושלים. הבנתי.
טוב, הם הרוויחו אותך. למה אנחנו לא קיבלנו אותך? אני לא יכולה להראות את זה. שנה הבאה אנחנו נתראה, יש מצב. אני מלמדת, מעבירה קורס עם נורית דאבוש. בימי ראשון בשמונה בבוקר. אם את תהיי שם, אז אנחנו נפגש. אבל אני לא נוסעת עכשיו לירושלים בגלל הזום. זה בשנה הבאה, אני מקווה שנחזור כבר. אבל הקורס הזה נסגר בשנה הבאה, אז אני אפגוש אותך בהזדמנות אחרת לקפה. איזה קורס זה היה? איזה קורס? הקורס של סדנה אסטרטגית של חרדיות, אמרו לי שסוגרים אותו בשנה הבאה, ואני עוברת לחיפה. טוב, אנחנו צריכים לדבר עם מיכל. יש פה איזשהו כשל רציני שאנחנו לא קיבלנו אותך. טוב שיש לנו את הפלטפורמה מיטאפ לגלות אותך, אחרת היינו בכלל מפספסים אותך. אז כשאת עובדת עם הלקוחות, ואת אומרת, תעשי לי מיתוג, תעשי לי מיתוג. כן. איך את מתחילה, ואיך המסע הזה נמשך עד שבעצם יש מותג? את יכולה לספר? כן, זה מתחיל מזה שאני, רוב העבודה מבחינת המסה והזמן זה ללמוד. בהתחלה אני פשוט מקשיבה לאיך שהלקוח מדבר. ויש הרבה אני, ואנחנו, אנחנו, אנחנו, ויש כמו נער האופניים, הם מספרים לי במה הם טובים, במה הם לא טובים. ולאט לאט אני מתחילה לנתב אותם ולשאול אותם, אז ממה הם חוששים? וכמו שבאים לפסיכולוג, מחכים לפסיכולוג, ואז באים לפסיכולוג, והפסיכולוג אומר, מה אתה רוצה לעשות? והוא אומר, כלום, אין לי בעיות. אז אותו דבר לקוחות, אין להם בעיות. או שהבעיה לא אצלי, ככה אומרים בזוגית. הבעיה לא אצלם. הבעיה אצלו, אצלם. הרצפה עקומה. ואז לאט לאט, מאוד מאוד באסרטיביות, אני דוחפת אותו לקיר, והוא חייב להודות שיש לו איזושהי בעיה. לפעמים הבעיה זה איזה פחד שבעתיד תהיה הבעיה. ואז אני מנסה לחשוב למה בעתיד תהיה הבעיה. עכשיו אני ואת, ואתם יודעים שכבר יש את הבעיה, זה לא בעתיד. אבל כמו עם ילד בן 5, אני אומרת לו, אוקיי, בעתיד, בוא נחשוב על העתיד. הבעיה היא תמיד בעיה של תפיסה של אלה שחוצים את הכביש, של האקוסיסטם, שלהם. הם לא חושבים עליי, הם לא אוהבים אותי, הם אוהבים מישהו אחר יותר. עכשיו הוא יבוא ויגיד לי, ההם עושים לי ככה וככה, שתו לי ואכלו לי. אז אני מתרגמת את זה לצרכנים, זאת אומרת שצרכנים בוחרים וקונים את ההוא ואת ההוא ואת ההוא ולא אותך. זה יכול להיות בנק, זה יכול להיות אוניברסיטה, זה יכול להיות מותג צריכה, זה יכול להיות B2B, זה לא משנה מה. אבל מתחיל להתגלה איזה סוג של סדק מאוד גדול, שהוא מאוד מכאיב ללקוח הזה. ולאט לאט אנחנו מגדירים את הבעיה, ואנחנו רואים איך המפה התפיסתית של האנשים, של כל השוק שלו, מתקבלת. איך אנשים רואים את עולם הבנקים, איך אנשים רואים את עולם ההשכלה הגבוהה. עכשיו, בשביל זה אני לומדת נתונים קשים, אני צריכה לדעת נתחי שוק, אני צריכה לדעת את המודל מודל העסקי של כל מיני שחקנים, אבל בסוף אני רוצה לראות איך אנשים מגיבים לזה. ואז בעצם אני מתחילה לעשות ניתוח אסטרטגי, ובסוף אני עושה, אחרי שאני עושה את הסוואט, שכולם יודעים לעשות אותו, אני עושה את מטריצת האימותים. כלומר, אני שואלת את עצמי, מכל הדברים הטובים בך, אני, כל הדברים שאתה יודע לעשות נהדר, כל הצעות הערך שלך, אני מחלקת אותם לשתיים. אלה שלא מעניין להחצין אותם, כי הם obvious, כי הם גנריות, כי המתחרים שלך עושים את זה לא פחות טוב ממך. בדרך כלל בסוף יש דבר אחד ש, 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 שזה לא רע, אלא שזה הזדמנותי. והזדמנותי זה אותו דבר שאני מזהה הזדמנות מחוץ למערכת, שהיא נמצאת מחוץ למערכת, כמו בבעיות והזדמנויות. וזה obvious ו-unobserved. זה משהו שחסר בשוק, וזה משהו שחסר לאנשים, גם טכנית וגם מנטלית, ושם אני בעצם מייצרת את הטריטוריה, ומהטריטוריה הזאת אני מייצרת סיפור. כי לא מספיק להגיד, הטריטוריה שלנו זה בנקאות דיגיטלית, או הטריטוריה שלנו זה רפואה אונליין, כן? אלא למה אנשים רוצים את זה? כי מה?
כשעשיתי את העבודה עם אוניברסיטת תל אביב, סליחה שאני מכניסה לפה מוסד, הם לקוח שלי. הכל בסדר, גם הם ארגון, הכל טוב. אז תראי, תשמעי, יש מספיק מוסדות השכלה גבוהה, לא צריך את אוניברסיטת תל אביב, לא צריך. אז מה בכל זאת? הסיפור של אוניברסיטת תל אביב, זה שנורא נורא מעניין אותה, המקום שהאנושות עוד לא גילתה, כל הלא נודע הזה. זה יכול להיות לא נודע בספרות, וזה יכול להיות לא נודע בפיזיקה, וזה יכול להיות לא נודע במדעי סביבה, יכול להיות לא נודע אפילו במקרא, בהיסטוריה, בדברים שקרו. ואוניברסיטה קיימת, בגלל שיש לא נודע, תיאורטית, אם נדע הכל, לא יהיה יותר מוסדות. להשכלה. ולא צריך יותר לעשות מחקר. ובעקבות הלא נודע, זה בעצם הפשן של המדען, כל הזמן נרדוף אחרי משהו שהוא לא יודע. וברגע שהוא מגלה את זה וזה הופך לנודע, אם אתה מדען אמיתי, אתה רודף אחרי הדבר הבא. אם אתה ממשיך להתענג על מה שגילית, סימן שאין לך מדען. וזה כאילו הנרטיב של אוניברסיטה עכשיו ברור, ואני מדברת עכשיו עם מיכאל, שאתה אומר לי, יופי, נהדר, אבל איך אתה... אז אני עונה לך. אני עובדת 7 שנים עם כל פקולטה, ואני שואלת את עצמי, מה זה לא נודע בהנדסה, ומה זה לא נודע בסיעוד, ומה זה לא נודע במדעי החיים, וזה לא נודעים אחרים. כלומר, אני עושה drill down מאוד מאוד מאתגר. אבל הם כולם מפרנסים איזה לא נודע. אנחנו כאילו רוצים להגדיל את הלא נודע, כי אם ייגמר הלא נודע, ייגמר המחקר. עכשיו, זו צורה מוזרה, אבל מאוד נכונה להסתכל על מדע, ולהסתכל על מוסד חוקר כמו אוניברסיטת תל אביב, וגם להניח לכל הקטע הזה של ההוראה והלימודים, כי זה לא הפורטה שלהם. תאמיני לי, הקריאה האקדמית אונו יותר טובים בללמד מאוניברסיטת תל אביב. ואוניברסיטת תל אביב יודעים את זה. ולכן אני הלכתי על המקום הזה של המוסד החוקר, אני מחפשת את החתונה בין הדבר הכי טוב שלך, אבל בין משהו שמדליק את קהלי היד ושאין לה אחרים. זאת בעיני יקרה, ההבדל בין המסרים, הסיפור, לבין האסטרטגיה. וזה הבדל נורא חשוב בעיניי. את זיהית את האסטרטגיה של אוניברסיטת תל אביב, ואת יכולה להישאר על זה מבחינתי 10 lifetime, ואיך מזה נגזרים המסרים, הסרטוני וידאו, הדוגמנים והדוגמניות הרזות, או הפולושיפ, זה סיפור אחר, ולפחות בשבילי הפחות חשוב, זיהוי האסטרטגיה, הסטורי ליין, סליחה שאני מבלבל בין המושגים, של הלקוח, הוא בשבילי האומנות של המיתוג. אם לא יהיה לי את הסוס של טרויה, האסטרטגיה שלי לא שווה כלום. נכון, אבל אם לא תזהי את האסטרטגיה, את לא במקום הנכון. נכון. אני יכולה להגיד את האסטרטגיה זה אנחנו, האנשים שעובדים בתחום, מבינים את כמו שעכשיו אנחנו מתבלבלים אולי במושגים, על זה ברגע שאנחנו מגלים את זה, אנחנו חייבים לספר את זה ללקוח שלנו. הלקוח, אם אני אבוא אליו עם האסטרטגיה שלי ואני אגיד לו 1, 2, 3, זו האסטרטגיה שלי, הוא לא יבין אותי. אני צריכה לספר לו אותה בסיפור, לעורר אצלו איזשהו רגש, לתת לו להרגיש שייך, או שיש לו מקום בסיפור. הרי בסופו של דבר כל האסטרטגיה והעבודה מאחורי זה, היא צריכה לעבור אליו בצורה פשוטה. כי הוא לא יודע, הוא לא יודע בעצם מה אני עושה מאחרי הקלעים. הוא פשוט ישמע את הסיפור שלי, וככה הוא יכיר אותי כמותג. האסטרטגיה היא לאנשי העסקים שעובדים על זה, אבל הסיפור הוא ללקוחות שבאים לקנות את המוצר שלי. נכון. אתה, אפשר, אני רוצה, קודם כל תודה רבה על הרצאה מרתקת, היה ממש מעניין. וכמו תמיד את מוסיפה לי המון מהידע שלך, ואני דווקא, השאלה שלי היא לכיוון טיפה שונה, ומתוך ההתנסות שלי, איך את מתמודדת עם הסובלנות של המפרסם הישראלי, זאת אומרת של הלקוח שלנו, האסטרטגים לצורך העניין, שרוצה תמיד שורות תחתונות, ותמיד רוצה
מספרים, ואז כשאת באה ואת מתחילה לדבר איתו על אסטרטגיה ועל סיפורים, הוא מאבד אותנו, כאילו, כי הוא לא מדבר את השפה הזאת, אז אם יש לך איזה שהם טיפים בהקשר הזה? יש לי שתי תשובות. אני עזבתי את משרדי הפרסום, כי אמרתי, אני אסטרטגית, אתם רוצים, אני לא רק עושה אסטרטגיה, אני עובדת עם קבוצה שגם עושה קריאייטיב, כן? אבל אתה רוצה מיתוק, תבוא אליי. אתה רוצה דברים אחרים, אל תבוא אליי. עכשיו דיברתי עם מישהו שבא ואמר לי, האם את גם תמקמי לי את זה בפלנוגרמה של הפוינט אוף סייל? אז אמרתי לו, לא. אז זו תשובה אחת. יש לי גבולות, אני יודעת איפה אני מתחילה ואיפה אני נגמרת. התשובה השנייה זה שוואנס הוא קנה ממני מיתוג ואני יודעת ואני מרגישה שהוא בא לקנות את מה שיש לי להציע, אני הופכת לקרצייה. מה זה קרצייה? אני מטפלת בהתנגדויות שלו. אני מרגישה את ההתנגדות מתחילה לבעבע כמו איזה מפלצת. אני מריחה את זה. אני שמה את זה על השולחן. ואני עובדת עם הידע שלי, אני הייתי בכל זאת איזה 7 שנים יועצת ארגונית, אני מגיעה מפסיכולוגיה. אני לא מוותרת. אז הם מנסים, אולי בכל זאת תגידי על אוניברסיטת תל אביב שאנחנו הכי טובים, וזהו. אתה מבין? אז אני עובדת עם זה. תודה. אני מטפלת בזה. אתרה, את לא קלה, את עושה לאנשים disruption. איך אפשר לעבוד איתך? את שואלת ברצינות? אני שואלת ברצינות, כי הרבה באים אלייך ואומרים, תעשי לי מיתוג וזהו, מה את רוצה ממני? אבל את בעצם, את עושה ניתוח מוח שם לאנשים. ברור, אני לא עושה מיתוג בהרדמה, אני עושה את זה כשהם בהכרה מלאה, ותעשי לי מיתוג הזה, אם אני רואה שהם רוצים בהרדמה מלאה, או שהם רוצים לוגו, ואני מתחרה עם האחיין של המנכ״ל שיצייר לו לוגו ב-500 שקל, כי הוא למד גרפיקה, אז מראש זה עבודה שאני לא עובדת בה, כי הוא חושב שמיתוג זה לצייר לוגו. זה בסדר גמור, אבל הפרויקטים שאני עובדת עליהם, זה פשוט לא קורה, כי יש איזה סוג של סטינג שאנחנו קובעים מראש. זה אנשים שרוצים שינוי. זאת אומרת, קודם כל צריכה להיות מוכנות לשינוי. ברור. אם אין את זה, את אפילו לא מתאמצת שם, את מזהה את זה וזה... תראי, שינוי זה דבר שמתחולל במסע ומתן של זיגזג, ואני יכולה להגיד לך שכשאני הייתי המנהלת אסטרטגיה ב-YES, כלומר לא הייתי יועצת, עבדתי בתוך YES, והיו שם בהתחלה ב-YES היו מיליון סמנכלים, זה היה אינפלציוני, היה יותר מדי סמנכלים, והחלק נורא גדול מהם היו טכנולוגים והנדסיים כאלה, כאילו הם היו בברזלים, והם הפעילו המון לחץ שהמיתוק של YES ידבר על הטכנולוגיה של YES, שהמיתוק של YES ידבר על השידור הדיגיטלי, שהמיתוק של YES ידבר על הפיקסלים, על מרכז השידורים, על הצלחת, על זה שלא צריך כבלים, כאילו תראי איזה יתרון יש לך. ואני הייתי צריכה לטפל בהתנגדויות של אנשים שהם היו בכירים ממני, ולהגיד שבעוד 18 חודשים, 17 חודשים, 16 חודשים, חלון ההזדמנות שלנו מול הכבלים ייסגר, והם יצאו גם עם איזה מותק, הם היו אז ערוצי זהב, מטב וטבל, אנחנו צריכים לקחת קלם על, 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 על איזה נתח בתוך המוח של הציבור, של אלה שחוצים את הכביש. וברור שאנחנו נדבר על פיקסלים וטירינג ופייפר ויו וכל הדברים הטכנולוגיים האלה, ועל החלל החיצון ועל הלוויין. אבל למה את רוצה להכניס YES לתוך הבית שלך? זה המקום שאני רוצה, זה טריטוריה הכי גדולה, זה הקוקה קולה שלי. זה מקום שעד היום הם מבדרים אותך והם מצחיקים אותך והם שרים לך והם רוקדים לך. תחשבי, בשביל מה? בשביל למכור לך את הערוץ הזה, בשביל למכור לך היום את השלט החדש, את הממיר החדש, כן. אז כל הזמן מטפלים בהתנגדויות.
מטרה, את זוכרת את הפרויקט של מגדל, של החברת ביטוח, של רשימת החלומות? כן. של הפנסיוני? זה היה הפעם היחידה שזכיתי לעבוד איתך ביחד באותו צוות. היה נורא כיף. היה ממש כיף, הייתה אסטרטגיה מדהימה. את יכולה לספר עליה אפילו בשתי מילים, כי זה ממש היה שיפטינג של שוק. נכון, אבל אז אליהו קנו את מגדל ושינו את האסטרטגיה. כן, טוב. מייקל, מה אתה עושה בחיים? אולי תשתף אותנו. אני קופירייטר. אני קופירייטר דיגיטל כבר הרבה שנים, מן הסתם חלק מהעבודה שלי גם אסטרטגיה ואסטרטגיה של תוכן, ומה שנקרא, אני הייתי ילד באידיאולוג'יק לפני 200 שנה, כשהתרה הייתה באריאלי, נכון? אני לא טועה. הייתי באריאלי בצורה כרונית, כן. כן, כן, ושם הכרתי אותך למעשה והתחלתי לעקוב, זה מה שאני עושה מאז. מדהים, אני יכולה להבין אותך. אתי, את רוצה לשאול משהו, את נורא שקטה, נראה לי את באלם, במצב קטסטרופלי. לא, לא, ממש לא, אני... גם כל היגיונה, אני כל הזמן אומרת לה שהיא חושבת כמה מיילים עמוק יותר ממה שאני תמיד חושבת, מדהימה. אני נמצאת במקום של כל הזמן לחפש את האנאובסרס החמקמק הזה, כאילו, וכל הזמן אני איתכם, ואני כל הזמן חושבת על דברים, על הפרויקטים שלי עכשיו, שאני מחפשת שם את האנאובסרס הזה. במה את עוסקת? אני גם מתעסקת באסטרטגיית מיתוג, בעיקר בארגונים חברתיים ומלכרים. ששם תקציבים... את יכולה לראות מאחורי אתי סטנד של תווים, והיא חלילנית... נכון. אני עכשיו עושה שתי קריירות, אני גם עובדת במיתוג, וגם נהייתי מורה למוזיקה, אז אני חצי מורה למוזיקה של ילדים, מלמדת חליל צעד וחליליות, וחצי ממתגת. כאילו הם אסטרטגיות יותר. ולפה אני בכובע של המיתוג. תעניה, והיא גם כן מנגנת בתזמורת, ואני הגאון, את מבינה אותי? אני מבינה, בגלל זה פניתי אליה, היא הייתה נורא שקטה, ואיפה שמאוד שקט, שם יש הרבה מה לגלות. אז טוב. אז זה מה שמרתק, זה באמת, כמו שאת רואה דיברה, אני שם. זאת אומרת, לדחוק את הלקוח לקצה, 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 ולהבין מה זה לא באמת מה איפה נתקעתי, זה לא באמת מה כואב לארגון שממדגים אותו, זה באמת מה כואב ללקוחות. זאת אומרת, איזה הסתת מבט אפשר לעשות כדי שפתאום אני אהיה במקום שנותן פתרון ללקוחות, בבעיה שהם לא מכירים אותה. וזה אתגר היסטרי. הרעיון הוא, זה נורא קל להגיע לזה, הבעיה להגיע לזה שצריך כאילו להירגע מהלקוח. זה בדיוק הקטע, הלקוח אוכל לנו את השכל. אם הלקוח, אם נגיד, רגע, הלקוח הזה עכשיו, רגע, שמנו אותך בצד, תוך שנייה את מגלה את מה שכואב לקהל היד בהקשר של הזה. זה לא כזאת בעיה. ומיומנות, אתה רואה, זה לא סתם. וגם כשמוצאים את זה, או כשאת חושבת שאת מוצאת את זה, או כשאני חושבת שאני מוצאת את זה, אז באמת האתגר הוא שזה יהיה מעניין, שזה לא יהיה obvious, כי כאילו באיזשהו מקום אני מרגישה שיש בעולם של המותגים, ואני למדתי מהתרה, זאת אומרת, התרה היא המורה הרוחנית שלי הגדולה בתחום, זאת אומרת, את רוב הידע שלי אני חייבת לה. אז אני מרגישה שיש סוג של טיפולוגיה של מותגים. בסוף אני מניחה שיש משהו כמו סט של 10-15 סיפורים שחוזרים על עצמם בכל ענף באופן שונה. כאילו, אז מצד אחד אותי באופן אישי, מעניין לעשות את הטיפולוגיה הזאת להבין אותה, ועדיין להצליח לראות איך, מה זאת אומרת, למשל, אפילו אם אני אקח את ה-Yes Weekend של אובמה, אוקיי? שזה בעצם סוג של טיפולוגיה של, ואפשר לקחת את זה, עכשיו אני הולכת לקחת את זה, הולכת להשתמש באותו סוג של טיפולוגיה ללקוח אחר שלי. אבל איך אני עושה את זה מעניין? כי כאילו זה ברור שהרבה ארגונים יגידו, כן אפשר. הרי מלא ארגונים יכולים להגיד את זה. הרעיון לא להתייחס לסיסמה, yes we can, כי זה כבר הקריאייטיב שלו. לתפיסת עולם.
אלא להבין שהסיפור שלו זה הסיפור של סינדרלה, זה אלה שכנגד כל הסיכויים, שהם כאילו החלשים והמוחלשים, מעמדית וכלכלית ואתנית, יכולים להתגבר ויכולים להשיג את מה שהם רוצים, יכולים להתגבר על, על החיות המכוערות, כן? וזה אותו סיפור כמו הברווזון המכוער. כן. וזה אותו סיפור כמו Pretty Woman עם ג'וליה רוברטס. אתה רואה, מישהו עשה טיפולוגיה כזאת של סיפורים? איך אפשר למצוא את זה? יש הרבה סיפורים על מיתולוגיות, ויש כאלה שטוענים שיש רק 5 מיתוסים, יש כאלה שאומרים שיש 12 מיתוסים, אבל תחפשי באמזון ספרים על מית וסטורי טלינג וזה, אז את, או למשל נגיד הסיפור של נמו, נגיד יש לוולט דיסני 3-4 סיפורים, המסקנה שתמיד האהבה מתגברת על כל המכשולים, ובמשך 1.5 שעה יש לך מכשולים. זה סיפור נפלא, כולנו נתנו לו 5 דולר, נדבקנו מזה, הוא התקדם, אבל כל אלה שנתנו לו 5 דולר נשארו איפה שהם היו. אני מאוד מתעשרת מהסיפורים האלה, אני מרגישה שזה מקדם אותי בחיים. כסיפור, כסיפור דיסני יפה, אבל הוא לא שינה, ואני לא מבקר אותו, הוא הלך לבית הלבן, כל אלה שהיו underserved פה, נשארו underserved, רק גדלו. זה סיפור יפה, זה מיתוג יפה, אבל זה לא שינה מציאות. אני חושבת שזה סוג של שינה, אולי זה לא, אתה מתייחס לתוצאות של הנשיאות שלו. עכשיו, במה שאתה אומר, אתה מתייחס לתוצאות של היותו נשיא, ומה זה עשה לעם, אבל כאילו הדיבור פה הוא אחר. בתוך הקמפיין, מה זה גרם לאנשים... למה הוא נבחר, בדיוק. הוא היה היפוך מקמפיין של, כאילו של בעלי הון, של חברו של טוד, היה פה היפוך של אנשים שהם בעצם מובילים מהפכה, כמו המהפכה של פעם, המהפכה הצרפתית, זה יותר סוג של מהפכה של אובמה. כלומר, מה שמעניין פה, זה המיתוג שקרה, זה לא, עכשיו אנחנו לא מדברים על איזה נשיא הוא היה, ומה קרה בפועל, זה לא הסיפור שלנו פה. הסיפור שלנו פה זה ה... ב-Yes We Can זה הוא בעצם הפך את היוצרות. הוא בעצם אמר, זה לא בלאון שפה יוביל שינוי, האנשים מובילים שינוי, זה מין מהפכה צרפתית של המאה ה-21. אז היה פה disruption. זה מרתק. רק כתבתי לך בצ'אט. אני אגב קראתי כמה מאמרים מאוד מעניינים שישבו את האסטרטגיה של אובמה לאסטרטגיה של נייקי, וכמה השראה אובמה קיבל מנייקי כמותג. הקשר למבנה של הסלוגן הוא רק הקצה של הקרחון, יש הרבה קווים מקבילים בין הפרזנטור המקורי של נייקי, שאם אתם זוכרים הוא מייקל ג'ורדן בזמנו, לבין אובמה, כמובן עם התאמות לפוליטיקה ולאובמה עצמו, אבל מחקר מאוד מעניין, כאילו שווה לבדוק את זה, אם לא יזר מעניין. לך לפגוש. אתם גלשתם פה לפוליטיקה, אני חייבת לעצור את זה. ראיתי את זה בכמה פעמים כמות. לא, בכלל לא בפוליטיקה. לא, אנחנו לגמרי באסטרטגיה. אנחנו לגמרי באסטרטגיה. אנחנו חייבים לסיים, חברים. אנחנו גרשנו... וואי, מרתק, אתרה, מה זה? תודה רבה, אתרה. ממש מרתק, תודה רבה. נהניתי מאוד ולמדתי המון. תודה לכם ותודה על הדיון המעניין. ממש, חבר'ה, תשמרו על הקשר, תתחלפו בפרטים, תבואו עוד, יהיו לנו עוד מלא דברים מעניינים בהמשך. וגם יש לנו הקלטות של מפגשים שהיו, והדיונים האלה באמת מעשירים את כולנו. זה הכי כיף בשבילי לראות אנשים שלא מכירים פתאום מתאספים, כל אחד שם מהחלק שלו ויוצאים עם התובנות. תודה רבה, אתרה. אני כל כך שמחה שאת חיכית והגעת ותרמת ללמידה של כולנו. כאילו שדיברתי מהירח. את בהחלט משם, אני, אין לי הסבר אחר. נכון. אז תודה רבה לכולם. תודה רבה. לילה טוב לכם. לילה טוב. לילה טוב, תודה.